כפית של דבש, כפית של דבש, כפית של דבש, עושה לי את היום. כפית של דבש, כפית של דבש, כפית של דבש, מי רוצה לטעום? בוקר טוב לכל ילדי גן אחווה מתוקים, שבוע טוב, אני מקווה ששלומכם טוב. היום אני רוצה ללמד אתכם דקלום קצר על הדבורה. הכנתי לי 5 דבורים על כף היד. 1, 2, 3, 4, 5. אני אשלח לכם גם את הציורים של הדבורים ותוכלו לעשות את זה בעצמכם. 5 דבורים לטיול יצאו. מפרח לפרח צוף אספו. לפתע אחת הדבורים אמרה, אני לכוורת חוזרת חזרה. זופ! כמה דבורים נשארו לנו? נכון, 4. 4 דבורים לטיול יצאו. מפרח לפרח צוף אספו. לפתע אחת הדבורים אמרה, אני לכוורת חוזרת חזרה. זופ! כמה דבורים נשארו לנו? נכון, 3. 1, 2, 3. 3 דבורים לטיול יצאו. מפרח לפרח צוף אספו. לפתע אחת הדבורים אמרה, אני לכוורת חוזרת חזרה. בזופ! כמה דבורים נשארו לנו? 2. 2 דבורים לטיול יצאו. מפרח לפרח צוף אספו. לפתע אחת הדבורים אמרה, אני לכוורת חוזרת חזרה. זופ! כמה דבורים נשארו לנו? נכון מאוד, 1. דבורה אחת לטיול יצאה. מפרח לפרח צוף אספה. לפתע התייאשה ואמרה, אני לכוורת גם חוזרת חזרה. זופ! וכל הדבורים חזרו לכוורת להכין דבש.